חשבה כיצד תוכל להתעשר בדרך מעשית. גידלה לשערות וזמרה בעצב והפכה להיות חיפושית של קצב. יא יא איזה יום יפה, יא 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 יא. בכל החסכונות היא קנתה גיטר והחלה שרה. הקליטה להיטים וגם חיברה 500 שירים. וכאשר זמרה בקצב הזמנים מיד קפצה לראש מצעד הפזמונים. יא יא איזה יום יפה, יא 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 יא. החיפושית הלכה מהר למיליונר וזה דבר אחר. קנתה לה מכונית ואישה ובית מפואר. וכאשר רצתה כאביר לחיות המלכה נתנה לה עוד מסדר כבוד. יא יא איזה יום יפה, יא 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 יא. יא יא איזה יום יפה,